סימן קוף צדיק A, סעיף ג. בשיעור הקודם למדנו ששתי חבורות של אנשים שיושבים וסועדים יחד בשני מקומות שונים, בבית אחד על שתי שולחנות, או אפילו בשתי בתים לגמרי נפרדים, ישנם שני אופנים שבהם שתי החבורות יכולות להצטרף יחד לזימון. מהם אותם שני אופנים? האופן הראשון, בזמן שמקצתם רואים אילו את אילו, האופן השני, גם אם אין מקצתם רואים אילו את אילו, אבל אם יש שמש משותף לשתיהם, יש מלצר אחד לשתי החבורות, המלצר מחבר אותם, ואז הן מצטרפות יחד לזימון. בסעיף שלנו, בסעיף ג' נלמד בעזרת השם, שבאופן שישנם שתי קבוצות ואחד מזמן לכולם, אז צריך ששתי הקבוצות ישמעו את המזמן. אלא שבזה מביא המשתבור, נחלקו השולחון אורך והרמו, כמה צריך שכולם ישמעו את המזמן. לפי השולחון אורך מספיק ששומעים את הזימון עצמו ממש. נבורך שאוכלנו משלוי, ברוך שאוכלנו משלוי ותבורך היינו. המשתבור מוסיף עוד, שאפילו אם הוא רק, אפילו אם הם רק שומעים את המסובים עונים, ברוך שאוכלנו משלוי ותבורך היינו, הם יכולים כבר להצטרף לזימון. שיטת הרמו מביא המשתבור שלא מספיק מה שהם שומעים את הזימון לבד, צריך שלכל הפחות ישמעו מפי המזמן את הברכה הראשונה של ברכת המזון. אז הם מצטרפים יחד לזימון. זה הכל באופן שכל אחד מברך לעצמו, אבל באופן שהם יוצאים ידי חובתם גם בברכת המזון עצמה, אז כאן צריך שהם ישמעו מפי המברך גם את הזימון וגם את ברכת המזון, כי אם הם מחסירים, הם לא שומעים את ברכת המזון, איך הם יצאו ידי חובתם? אני אקרא בפנים את הסעיף. אומר השולחן אור, סעיף ג', כל איכה שמצטרפות שתי חבורות. כמו שלמדנו בתחילת הסימן, שתי חבורות שאוכלות בשתי מקומות נפרדים, בבית אחד על שתי שולחנות, או אפילו בשתי בתים לגמרי נפרדים. באופן כזה שמקצתם רואים אילו את אילו, או באופן שיש שמש אחד שמשמש את שתי החבורות, יכולות שתי החבורות להצטרף יחד לזימון. אבל צריך שכולם ישמעו מפי המברך את הזימון. כמה צריך לשמוע? לפי השולחן ערוך מספיק שכולם שומעים את הזימון עצמו. לפי הרמות צריך לשמוע לכל הפחות את הברכה הראשונה של ברכת המזון, ככה המשתבור מוסיף כאן. ושאר ברכת המזון יברך כל אחד לעצמו. אבל אם ירצו שהמזמן יוציא את כולם גם בברכת המזון, אם הם רוצים שיוציא את כולם גם בברכת המזון, צריכים שישמעו כל ברכת המזון. זה לא יצאו כלל. אם הם לא ישמעו את ברכת המזון, איך הם יצאו ידי חובה? ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן קוף צדיק בוב, סעיף א'. בסעיף א' נימד דבר מעניין, שאדם שרחמון הנצלן אוכל דבר שהוא אסור. מאכל שהוא אסור. מאכל שהוא אסור, הדין הוא שאין זימון, אין לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה. המאכל אסור זה לא חייב להיות איסור דאורייתא, אפילו אם הוא איסור באיסור דרבנן. המאכל אסור לא חייב להיות שהוא אסור באיסור חפצה, אלא אפילו באיסור גברי, אדם שאסר על עצמו איזשהו מאכל מסוים ואחר כך הוא אוכל אותו, אין לא זימון, לא ברכה ראשונה, לא ברכה אחרונה. אין זה מבורך, אלא מנעץ. גם זימון אין בזה, המשתבור מביא כאן סברה לגבי דבר אחר, שזימון שייך רק כאשר קובעים את עצמם לאכול, על דבר איסור לא שייך קביעות. המשתבור הדן, מה הדין באופן כזה שהוא היה שוגג? הוא היה שוגג, הוא לא ידע. ברכה ראשונה הוא בירך כי הוא לא ידע שזה אסור. האם ברכה האחרונה יברך או לא? כך מביא כאן המשתבור הנידון, והוא מביא בשם כמה אחרונים שברכה האחרונה יכול לברך, אבל זימון לא. כי לא שייך קביעות על דבר שהוא אסור. המשתבור מביא כאן עוד נושא, מה הדין? אדם גנב חיטים, עשה בהם שינוי מייסה, לש, תחן אותם, לש אותם, עשה מהם לחם, הוא חייב עכשיו להחזיר לא את החיטים, אלא את דמי החיטים. האם בחיי גבנה גם אנחנו אומרים שלא יברך או לא? מביא לזה מחלוקת. אני אקרא בפנים את סעיף א', אכל דבר איסור. אף על פי שאינו אסור אלא מדרבנן, אין מזמנים עליו ואין מברכים עליו, לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה.